שלום, כאן גלעד אלפר. חברת הכנסת תמר זנדברג כתבה במאמר בישראל היום את המשפט הבא. הקפיטליזם היא תפיסה שמקדשת את התחרות ומפקירה את החלש. אז לא, קפיטליזם דווקא לא מקדש את התחרות. קפיטליזם מקדש חירות או חופש. לכן השם המלא של קפיטליזם באנגלית זה קפיטליזם של שוק חופשי. ולכן גם נהוג לקרוא לקפיטליזם שוק חופשי, כלכלה חופשית, יוזמה חופשית וגם תחרות חופשית. על איזה חופש מדובר? חופש מההגבלות של המדינה על היכולת לצבור רכוש או קניין ולעשות בו כרצונך. חופש מההגבלות על היכולת לפתוח עסק חדש. חופש מההגבלות על היכולת למצוא עבודה. חופש מהיכולת לשלוח את הילד שלך לבית ספר שאתה בחרת. חופש לפתוח את העסק שלך בשבת. חופש מההגבלות על היכולת לקחת את הכסף שהרווחת ביושר ולסחור בו תמורת מוצרים ושירותים. למשל, האיסור על יבוא בננות, תפוזים ומיני מזון אחרים לארץ הוא איסור אנטי-קפיטליסטי, כי הוא שולל את החופש לעשות בכסף שלנו כרצוננו. וכן, מדובר גם על חופש מהגבלות על תחרות. אין ספק שתחרות היא אמצעי מעולה ליצור ערך לאחרים ולעצמך, אבל מהות הקפיטליזם זה חופש. לדוגמה, אם במדינה קפיטליסטית כמה קומוניסטים ירצו להקים חברה שלא למטרות רווח ושנמצאת בבעלות העובדים, או אם הם ירצו להקים קומונה או קיבוץ, המדינה הקפיטליסטית לא תגביל אותם, כל עוד הם לא גונבים רכוש של אחרים כדי לממש את המטרות שלהם. במילים אחרות, קפיטליזם היא אידיאולוגיה מכילה וסובלנית. עכשיו, תארו לעצמכם שבמדינה סוציאליסטית, מישהו מנסה להקים חברה למטרות רווח בבעלות בעלי מניות. אז טכנית זה פשוט בלתי אפשרי במדינה סוציאליסטית, אבל אני מניח שרק הניסיון ירוויח לכם כמה שנים במחנה חינוך מחדש שילמד אתכם שהקפיטליזם היא תפיסה שמקדשת את התחרות ומפקירה את החלש. מה שמביא אותי לחלק השני במשפט, הקפיטליזם מפקיר את החלש. עובדתית זה שטות. במדינות הקפיטליסטיות העשירון התחתון מרוויח בממוצע פי 4 מאשר במדינות פחות קפיטליסטיות במונחים ריאליים. פי 4. ובאמת, די ברור הרי שעדיף להיות עני בישראל מאשר ברוסיה, מדינה הרבה פחות קפיטליסטית מאשר ישראל. וברור שלעומת ישראל עדיף להיות עני בשוויץ, שהיא המדינה הקפיטליסטית ביותר באירופה. גם תיאורטית זה אמור להיות ברור. מדינה קפיטליסטית יוצרת סביבה שמעודדת הקמת עסקים חדשים, מעודדת יזמות, מעודדת יצירתיות, והדבר יוצר יותר הזדמנויות תעסוקה. השכר גבוה יותר כי הפריון הכלכלי גבוה יותר, וכך הלאה. מה מדינה אנטי-קפיטליסטית יוצרת? סביבה עסקית שממוקדת בהעברת כסף מהעשירון העליון לקבוצות החזקות פוליטית? סביבה כזו לא מעודדת צמיחה כלכלית, מבריחה את היזמים שבלעדיהם אין כסף לחלק לנזקקים. וזה גם לא באמת עוזר לעניים לטווח הארוך, כי זה תוקע אותם במלכודת רווחה וברמת חיים ירודה. אז לסיכום, הנה המשפט של זנדברג, אבל מותאם למציאות. הקפיטליזם היא תפיסה שמקדשת את החירות ומרוממת את החלש.